דונלד טראמפ תוקף לא מעט גם את ביידן בנושא הגיל, שהוא סנילי, גם את קמלה האריס על זה שהיא מצחקקת, שאין לה מדיניות, שהיא פותחת את הגבול המאגרים, המלחמה במזרח התיכון, והקמפיין של האריס על טראמפ זה בגדול לא חוזרים אחורה, למרות שהדמוקרטים מתוך 16 שנה האחרונות היו 12 שנה בממשל. עשה ואל תעשה. עשה ואל תעשה. אז ככה. קחי אותנו לשם. מה דונלד טראמפ צריך לעשות ולא צריך לעשות באימות? אז קודם כל נתחיל עם מה שהוא כן צריך לעשות. קודם כל הוא צריך להתייחס לכך שהאריס מתחבט על זה שקודם כל הוא צריך שהיא עולה לבמה, להגיד לה תודה רבה שאת עולה לבמה אחרי שאת במשך 50 ימים לא מתראיינת לתקשורת. הוא צריך להתייחס להבטחות השווא של האריס שהיא מבטיחה לסגור את הגבול, מבטיחה להביא שינוי בכלכלה, אבל איפה את היית במשך השלוש וחצי שנים האחרונות שאת היית בבית הלבן ולא עשית כלום? הוא צריך להתייחס לחוסר הכנות שלה, ש-80% מהאמריקאים חושבים ששיקרו להם לגבי בריאותו של ביידן. ברעיון שאריס עשתה עם רשת CNN, היא אמרה שביידן חזק וקשיר להיות נשיא, אז מה את עושה פה ולמה הוא לא מתמודד? והוא צריך להתייחס על החולשה של האריס, של זה שהיא רוצה להראות שהיא חזקה על הגבול וחזקה בעולם, אבל אף אחד ממנהיגי העולם לא לוקח את קמלה האריס ברצינות. מה דונלד טראמפ לא צריך לעשות? אסור לו לאבד את הרוגע שלו. הוא צריך להישאר מאופק. הדמוקרטים, האסטרטגיה שלהם היא לחפש את הנפילות הללו ובעצם להפוך את קמלה האריס לקורבן. הוא לא יכול להעלות כל מיני רמיזות אישיות שקשורות לגזענות, להתמקד בסיפור חיים של האריס, והוא לא צריך לבזבז את הזמן על תלונות אישיות, למשל על כך שנגנבו הבחירות ב-2020 ועל קורבנות השישה בינואר. עכשיו, מה קמלה האריס צריכה לעשות? אז בואי נראה את התשדיר בחירות שלה ואז תחברי אותנו לדברים של עשה ואל תעשה. הנה. Trump is not fit to be president again. Here's his vice president. Anyone who puts himself over the Constitution should never be president of the United States. His defense secretary. Do you think Trump can be trusted with the nation's secrets ever again? No. I mean, it's just irresponsible action that places our service members at risk, places our nation's security at risk. And the nation's highest ranking military officer. We don't take an oath to a king or a queen or to a tyrant. Or a dictator. Donald Trump is a danger to our troops and our democracy. We can't let him lead our country again. I'm Kamala Harris and I approve this message. כן, אז מה עשה אל תעשה אצל האריס? קודם כל, היא צריכה לדחוק את דונלד טראמפ לפינה, לגרום לו להתעצבן, להתגרות בו בכוונה, לגרום לו ליפול על רמיזות אישיות, על גזענות, הערות סקסיסטיות. היא צריכה להקטין את טראמפ, להגיד שהוא שקרן וכמה הוא לא טוב למדינה, לגרום לו להתלונן על זה שנגנבו לו הבחירות, קורבנות השישה בינואר. אמרנו, מה היא לא צריכה לעשות? היא לא יכולה לתמוך כרגע בממשל אחרי הכישלון שהיא נכשלה כל כך הרבה בתחומים רבים. היא צריכה להביא עידן חדש, מדיניות חדשה. היא לא יכולה להציע את התוכניות של טראמפ על סגירת הגבול, מיסים על הטיפים. היא לא יכולה לנקוט עמדה מובהקת בנושא המזרח התיכון, היא צריכה עדיין את המצביעים המוסלמים. היא לא יכולה לצחוק, מגי, זה יוזיל ממנה, יגרום לה להיראות לא רצינית, והיא לא יכולה עדיין להגיד את דעותיה בנושאים פרוגרסיביים. אסור לה להראות קיצוניות, היא צריכה לשמור את זה עד אחרי הבחירות.